ערב טוב. אז אולי נעבור קצת על פרשת השבוע, פרשת תזריע מצורע. תזריע מצורע, מה שקראנו לפני כמה ימים. שתי פרשיות קצת קשות, כי הן עוסקות בנושא שכמעט לא מוכר לנו היום, וזה הנושא של הצרעת של אז. היום גם יש את המחלה הזאת, צרעת, מחלת העור, שפוגעת גם בעצמות, נכון? באזורים מסוימים בעולם יש את זה. אבל הצרעת שדיברה עליה התורה, זאת מחלה שונה, ויש כמה סוגים מהם, והיה אפשר לראות דרכה השגחה גלויה. הקדוש ברוך הוא היה מאותת לאדם שקיבל את המחלה, תשמע, משהו לא בסדר, לך תבדוק את זה, אם אתה תמה או לא תמה, ולפעמים היו נותנים לו צ'אנס לחזור בתשובה, כי אם הכהן היה מסופק, אם זאת הייתה צרעת מאה או לא, הוא היה מסגיר, מסגיר הכוונה, שהוא היה שם אותו בקוורנטין כזה, והיה מחכה לראות מה יהיה. האם הצרת הזאת תתפשט, האם תהיה יותר בהירה, יותר כהה, הצבע שלו, ואז היה ניתן לראות, ואם הוא באמת היה אכן תמה, צרת מאה, אז תלוי איפה זה פגע בו, כמובן אם זה פגע בו בעור, בבגד, בקירות של הבית, אז יש בזה, זה כרוך בתהליך של תומעה ושל שיקום, לאחר התומעה שהוא... אם מדובר על, על, על נגע צרעת בגוף, אז הוא כמובן יושב מחוץ למחנות, הוא תמה ומת תמה, כל מה שבא במגע איתו, וזה היה מאוד לא סימפטי, כי הוא היה עובר בושות, הוא היה צריך אפילו להצהיר לפני כולם, אל תיגשו, אני תמה וכדומה. אומרים לנו חזר שבעיקר בעיקר, מחלה הזאת, הייתה באה על שלוש עבירות. כתוב שבע, אבל שלוש העבירות העיקריות הן צרות עין. אתם יודעים מה זה צרות עין, נכון? צ'ש פטנג. כן, כן, צרות עין, נכון? כן, עיניים צרות, בפרסית. כן, כן. בסדר? כן. בחיל, מי ש... לא, לא, זה לא קמצן. קמצן זה עוד בחסד. בחיל זה שגם לא מפרגן מעצמו. במייזר באנגלית, לא סטינג'י, נכון? זה יותר גרוע מסתם חסיס, כמורים בפרסית, סתם קמצן. זה בחיל. צרות עין. לא מפרגן. לא רוצה שעלה הוא יהיה טוב. נסטונים שפרגן, כן. הוא לא רוצה להרוות לו, לא רוצה לתת לו, להלוות לו. יש אנשים כאלה, צרות עין. על גאווה, שחצנות, והכי גרוע מכולם, לשון הרעה. ויש פה סמיכות, קשר בין פרשת תזריע מצורע לפרשת שמיני, כי אומרים לנו חז"ל, בפרשת שמיני למדנו על המאכלות האסורות לנו, איזה חיה טמאה ואיזה חיה טהורה, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. אז אומרים לנו חז"ל, בואו תראו עד כמה אנשים מסוימים מקפידים מה מכניסים לפה, אבל לא מקפידים מה שיוצא להם מהפה. זה גם, גם, גם על זה צריך להיזהר, נכון? יש אנשים שמזלזלים באחרים, מדברים עליהם לשון הרע, משקרים. צריך מאוד להיזהר גם כן במה שיוצא מהפה. ולשון הרע מכל מה שהזכרת עכשיו, הוא הדבר הכי חמור במיוחד, הוא קריטי בדורו של משיח, כי מקטרגים עלינו. אנחנו לא רוצים שיקטרגו עלינו, אנחנו שאנחנו לא בסדר. ושיש אותה הבעיה, אותה התופעה שהחריבה את הבית השני, עדיין קיימת. ומה יש בעיתונות? הלא הכל רכילות. מה זה עיתונות? זה שיא הרכילות. נכון? מדפיסים את הלשון הרע, מפרסמים את זה בגלוי. וזה דבר לא טוב ולא בריא, וזה זיק מאוד לעם היהודי מיוחד. אצלנו, האחדות היא קריטית. אצל הגויים שידברו אחד על השני לשון הרע, זה לא ביג דיל. אבל אצלנו זה גורם לפילוגים. אז לכן, כמו שיש צ'ק סנסור במכונית, תבדוק, או שחסר דלק, או שמן, נכון? לפחות המנוע, הסנסור מודיע, נכון? אז גם כן הגוף לפעמים מודיע לאדם, אני רעב, אני עייף. אבל יש פה איתות רוחני. פה זה כבר איתות רוחני לא פיזי, שמשהו מהשמיים אומרים לו, תשמע, לא בסדר. לא בסדר, תבדוק את הדבר הזה. אז היה חסד גדול מאוד שמהשמיים היו מודיעים ליהודי, לך תבדוק את עצמך. מי שקורא את דברי הנביאים, רואה שבאמת הנביאים, חוץ מהנבואות העתידיות, גם כן היו מוכיחים את העם. יורדים עליהם כמו שם.
מוכיחים את העם, אתם לא בסדר, עושים כך וכך, גנבים, שקרנים, כל מיני תיאורים, ודברים קשים כדורבנות. רוב האבונות, רוב הבעיות ורוב החולשות שהיו בעם, תמיד היה בן אדם לחברו. אתם יודעים מה זה ההבדל, בן אדם למקום, חילול שבת, נכון? לא עושים דברים שהקב"ה מצווה עלינו, שקשור אליו. זה מצוות בן אדם למקום, אבל יש מצוות בן אדם לחברו. תשפוט בצדק, תחוס על היתומים ועל האלמנות, תרחם עליהם, אל תיקח ריבית, אל תנצל, לא לגנוב. זה כבר בן אדם לחברו. אז חלק גדול מהבעיות שהיו קיימות בעם, שהנביאים היו מוכיחים אותנו, זה היה בעיקר בן אדם לחברו. ולשון הרע זה בן אדם לחברו. אז לכן, היו כל מיני נגעים שהיו מופיעים באור של האדם, שהיו אומרים לו, תשמע, אתה לא בסדר. לך תבדוק מה הבעיה. מה שמעניין אבל, שאלתי שאלה, שחלק גדול מהנגעים משום מה מופיעות ככתמים לבנים. למה לבן? למה לא אדום, צהוב, ירוק? מה זה לבן? טוב. לא, יש באמת נגע עם מוגלה גם כן, מחייה, קוראים לה, אבל למה הלבן? למה זה לבן? לבן דווקא הוא צבע טוב. על פי הקבלה, לבן זה רחמים. נכון? אדום זה דין, כמו הכיפה האדומה. נכון? אז מה מסתתר מאחורי זה? ייתכן, אפשר לומר, מכיוון שלבן זה רחמים, אז אלוקים הודיע לנו שעם כל הקושי שיש בדבר, ועם כל הבושות, ולמרות הכל, שזה דבר לא נעים, שאדם באמת קיבל נגע או מחלה אחרת, תדע לך שזה מאלוקים, זה רחמים, זה הכל חסד. גם שאדם קיבל נגע, גם שהוא קיבל מחלה, גם שהוא קיבל איזה מכה, מה אנחנו אומרים, איך אנחנו מגיבים כפרה? מה זה הכפרה? כי גם הכפרה, גם היסורים, זה חסד. זה לא, למרות שיש גם דינים קשים שבאים על האדם, אבל בסופו של דבר האלוקים אוהב אותנו. אבא אוהב את הילד שלו. וגם כשהוא שולח לו נגעים לעורר אותו, זה הכל לבן. כלומר, מידת הרחמים. זה לא בא ממידת הדין הקשה. הוא נותן לו צ'אנס. תתקן, תשקם את עצמך, ואני מוחק לך את כל הנגעים. זה היה עובר לו. נכון? זה היה עובר לו. וזה דבר מעניין מאוד. עכשיו, שימו לב. מי שקצת עוקב אחרי החדשות בתחום הרפואי, יודע שבמאה השנים האחרונות בערך, הם הצליחו, בעולם הרפואי הצליחו, לעקור כמעט לחלוטין, לפי מה שיודע לי, את המחלה שהיה נקרא smallpox. smallpox, מי שזוכר את התקופה, שכחתי איך קוראים לזה בעברית. לא. אולי זה רק בבואות, אבל לא בבואות רוח, כן. לא chicken pox, אמרתי smallpox. chicken pox עדיין יש. יש, אבל לא צריך את זה, כי הם עקרו את זה, זאת אומרת, לגמרי חיסלו אותו. מקבלים חיסון? כן, יכול להיות, כן. מה עוד? לא, שינגלס, מה זה שינגלס? שינגלס זה תופעת לוואי כזאת של הצ'יקן פאקס שמתעוררת בגיל מבוגר. מאוד מסוכנת, מאוד מסוכנת. עכשיו, מה חוץ מסמולקקס, מה הצליחו? ברוך השם. פוליו, אתם זוכרים את פוליו בשנות ה-50 וה-60, שמי שמור, שעד היום אנשים שיש להם, זה ניכר עליהם שהם עברו וסבלו מזה. מה עוד? אתם זוכרים את טוברקולוסיס? יש עוד קצת, יש. אצל הכושי במיוחד, משום מה, נכון? טוברקולוסיס, כן, אבל כמעט ואין. נכון? זה הקושים של ידיים. כן, נכון. זה נכון. כי שם יש עוני ולוח. כן, זה באזורים מסוימים בעולם. בקיצור, אין ספק שבמשך המאה השנים האחרונות הצליחו בדברים מסוימים באמת לעצור כל מיני דברים שהיו עלולים להיות מגפות. מגפות. גם אדמת נתקלת. אדמת, כן, כן, נכון. יש כל מיני, כן. אולי כן, יש עוד, כן, פשוט רשימה. של כמה שפשוט לא הזכרתי עוד. נכון, נכון. פעם זה היה בלקסיקון הנורמלי. הנורמלי של היום יום, נכון. היום לך תגיד לי ישראלי אדמת. אבל תדעו לכם, יש לי בשורה לא הכי טובה. בשורה לא הכי טובה. עם כל זה שבאמת הצליחו, בעזרת השם כמובן, להתגבר על כל מיני מחלות מסוימות, בכל דור ודור יש לנו מסורת שתמיד איזה מחלה, שלא יוכלו לפענח, לא יוכלו לפתור, לא יוכלו לרפות.
למה? שידעו כי הוא הרופא כל בשר ומפליא לעשות. הוא, זה הברכה שאנחנו אומרים כשאנחנו יוצאים מהשירותים. הוא הרופא כל בשר ומפליא, מפליא לעשות. מי לא הבין את זה? מי לא הבין את הרעיון הזה? נעמן. זכו לכם מי שלמד פה את התנך? נעמן שר ארם. הוא היה שר, הוא היה מפקד בכיר בצבא של ארם. והייתה לו צרעת בגופו גוי. והייתה אצלו נערה יהודית שלקחו בשבי מאחד המלחמות. היא הייתה משרתת אצלם בבית. והיא אומרת לגברת, היא פשוט מרחמת על בעלך או על נעמן שיש לו את הצרעת, אבל יש לי רעיון. שיגש למלך, שישלח מכתב למלך ישראל, ויטפלו בו, יהודים בארץ, היהודים יודעים לטפל בזה. לא סתם קיבלו נובל פרייז על זה. אז הוא שלח מכתב למלך, המלך לא רצה להתעסק עם זה, הוא אומר, מה זה טריק? מה הוא שולח לי פה איזה ג'ני? מה אני אהיה? אני אלוקים שאני אוכל לעזור למצרת שלו? זה כנראה איזה טריק. אלישע הנביא שומע את הדבר, אומר, שיבוא אליי, אני אראה לו שיש אלוקים בישראל, לא עבודה זרה, מה שהם היו עובדי עבודה זרה. בסדר. מה אומר לו אלישע? שלח לו שליח. בכלל לא נכנס לאוהל של אלישע, שאלישע שולח לו שליח. יש לך צרעת? בוא אני אגיד לך מה לעשות. לך תטבול 7 פעמים בירדן. כבר נזכרתם? כן, לסיפור. אז הוא שמע את הדבר הזה, הוא התחיל לצחוק. ולעג לו, מה? הוא אומר לי, את לכת לטבול בירדן? אצלנו בארם יש אגמים ונהרות יותר טובים, יותר מוצלחים מהירדן שלו. מה זה? ללכת לטבול 7 פעמים? חשבתי שיבוא עם איזה קמיעה, קבלה, הוקוס פוקוס, יברך אותי. זה הייתי מקבל, אבל מה הוא פה אומר לי? לטבול 7 פעמים בנהר של מים. ירדן. ויש כאלה, אתה יודע, נוצרים שעדיין הולכים לטבול. מסיבות אחרות. אז הוא רצה כבר ללכת עזוב. בא לו העוזר שלו ואומר, מה אכפת לך? תנסה, you have nothing to lose. אמר, בסדר, אתה צודק. הלכת, אבל אחרי הפעם השביעית, הבשר שלו נהפך להיות כמו של תינוק. כל רך, נקי, הלכה הצרה. אז הוא באמת חזר לאלישע והודה לו ורצה לתת לו כסף. מה שלא רוצה. מה שתרצה, תגיד, אני אתן לך. וכמובן שאלישע סירב, לא קיבל כלום. אז יש שם סיפור קצת יותר ארוך עם גחזי. אבל אני לא אכנס לזה. מה עשה גחזי שהיה משרת של אלישע? אבל נעמן, ברגע שראה את הדבר הזה, הבין דבר אחד ברור, שיש בשמיים, וקיבל עצמו להתגייר, אבל לא גר צדק, גר תושב. מה זה גר תושב? ששבע מצוות בני נוח, אין עבודה זרה וכדומה. עד אז הוא היה עובד עבודה זרה. ראה בזה סימנים משמיים. חוץ מזה, כל הסיפור הזה עזר לו להיכנע. שימו לב איך שהוא עשה צחוק, ואיך הוא לא רצה ללכת בהתחלה, כי זה הכל בגלל הגאווה שלו. עכשיו, למה זה קרה לנעמן? למה לא לאיזה מישהו אחר? זה כל חשבונות משמיים. מי זה הבן אדם הזה? זה נשמה יש לו? תפקיד חשוב יש לו? אולי זה יהיה חשוב בעתיד שהבן אדם הזה עבר את מה שהוא עבר והוא יוכל לעזור באיזשהו מקום. איך שלא יהיה, הוא נכנע, נכנע, כי הוא היה בעל גאווה. נכנע מכל הסיפור הזה וקיבל עליו שיש אלוקים בעולם. אז נחזור לנושא שלנו. אז האחד שהיה מקבל את הצרעת המחרה, גם כן היה צריך לעשות חשבון נפש. למה זה קרה לו? וחלק מהנגעים בצבע לבן, אז אמרנו שזה היה להזכיר לאדם, תשמע, עם כל זה שיש לך מחלה, תדע לך שזה מהשמיים, וזה חסד. אבל יש פה עוד עניין שאפשר להוסיף, למה לבן? האם פעם חשבתם למה יש בגלל מסוים כבר מתחילות להיות לנו שערות לבנות? זה הכל פיגמנטים. כי הפיגמנטים... גם זה נכון וגם זה נכון, אבל אני אגיד את זה יותר בפשטות, יותר דוגרי אפילו, כי אנחנו עוד מעט צריכים להחזיר ציוד. זה מזכיר לנו שמה עומד, עומד לקרות, זה, כן. אתם יודעים שביידיש, אני לא זוכר בדיוק איך היו אומרים את זה, אבל פחות או יותר כשהיה נולד בן זכר במשפחה, אז חלק מהנשים היו מתבטאים כשהיו הולכים עם הילד שהם, This is my Kaddish kind. כן, הבנתם? כן. הנה, הילד הזה הוא הילד של הקדיש שלי. של הקדיש, הוא יגיד קדיש עליך. על האבא. זה היה קצת מעורר אותם. הנה זה, הבא אחריך. הוא כבר נולד, אז שזה יזכיר לך. כן, בדיוק.
אז השערות הלבנות משמיים, בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות? שאדם יישאר תמיד עם שיער שחור, מה יש? אז יש כאלה שבאמת רוצים שיער שחור, אז הם הולכים וצובעים. זה עובד אם גם לאישה יש שיער שחור. כן, אז אני חשבתי שאתה תצבע את השיער. אין לי מה לצבוע. זהו, לא נשאר מה לצבוע. אבל זה אמור לעורר את הבן אדם. תשמע, אתה מתקרב לזקנה. אין מה לעשות. כמובן שיש אנשים שמקבלים את זה בגיל מוקדם יותר, ויש כאלה יותר מאוחר, אבל זהו, זה אמור גם כן לעורר את האדם. אז הלבן זה חסד, אבל זה גם לעורר את הבן אדם. תשמע, כמו שיער לבן, זה מתקרב, תעשה חשבון. מה הספקת, מה לא הספקת, מה צריך לתקן. כן, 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 כן. וחוץ מזה, הלבן זה עניין של לטהר. תעסוק עכשיו בטיהור. ככל שאדם מזדקן, הולכות לו התאוות, או לפחות נחלשות, אז מה הוא יעשה עכשיו? יעשה טיול בכל העולם? יש כאלה שאומרו לי, עכשיו אני אעשה לפנסיה, around the world tour. מה זה מה שנשאר לך לעשות? בזמן שאדם מזדקן, אז יש לו פחות תאוות, פחות, נקווה שפחות ג'וקים בראש. כשהוא היה צעיר, אז הוא רצה לעשות כל מיני דברים, פנטזיות. אז עכשיו הוא קצת יותר מיושב, יותר רגוע, אז תחשוב קצת יותר על התכלית, שמה באת לעולם, מה נשאר לך לעשות, מה עוד אפשר לתקן, ותטהר את עצמך, לבן זה לטהר. במיוחד בדורו של משיח, שהיום העם היהודי יש לו אחריות גדולה מאוד לטהר את עצמו, במיוחד בנושא הזה של לשון הרע. אז אני רוצה לתת לכם, לפני שאנחנו עוברים לנושא של פרקי אבות, שלושה טיפים. זה נושא קצת ארוך, ודיברנו על, כשדיברנו בסדרה על המידות, דיברנו קצת אולי גם על הנושא. איך אפשר באמת לתקן, לא לתקן בדיוק, איך אפשר למנוע יותר נכון את הלשון הרע, שנוכל להתגבר על זה, שזה חס וחלילה, לא נכשל בזה. השלושה טיפים. טיפ אחד, התורה אומרת ככה, כשהיה המצורע מגיע לכהן, כתוב וראה את הנגע. וראה הכהן את הנגע. יפה, בסדר, צריך לבדוק. הוא היה ספשליסט, הוא היה מתמחה. ולא כל כהן, הוא היה מתמחה בנגעים. אחרי זה בסוף הפסוק כתוב, וראה הוא הכהן. אז יש לנו בהתחלת הפסוק, וראה הכהן את הנגע, ובסוף הפסוק כתוב משפט, שנשמע לנו כאילו הוא חוזר על עצמו, redundant, וראה הוא הכהן. מה ההבדל? אז מסביר אחד המפרשים, אתה רואה נגע? אל תשכח לראות את כל האדם. האנשים לצערנו לפעמים אוהבים לראות רק את הלא טוב. את השלילי, את השחור, את הכתמים, את הלא יפה. יש לכולנו יש נגעים וחולשות. אבל אם אתה רואה נגע, תזכור וראה הוא. תראה את כולו, לא רק את הנגע. תראה את כל הבן אדם כמה טוב יש בו גם כן. ולכל אדם יש גם טוב. אז כדי להתגבר על, על החולשה הזאת שיש לבני האדם, שהם אוהבים ככה להצביע על הנקודה החלשה של הבן אדם, על, הלא, על הנקודה המכוערת, נכון? על הנגע שלו, וראה הוא הכהן. תראה את כל האדם, כמה הוא טוב, ותדבר על, על הדברים הטובים שיש בו. טיפ אחד. טיפ שני, תמיד חשוב מאוד ללמד זכות. אנחנו לא תמיד יודעים את כל הפרטים. שומעים על בן אדם, רואים אצל בן אדם איזה דבר לא יפה. לא יודעים את כל האמת. צריך לדון לכף זכות. אולי הוא לא יודע, אולי הוא, אולי הוא בכלל לא שם לב, לא שהוא כזה כמו שלנו, אולי יש פה איזה הסבר אחר, תמיד לדון לכף זכות, לא תמיד להגיע למסקנה לא נכונה, בלי לבדוק, בלי לבדוק בוודאי לא, לא, זה לא נכון, זה לא צודק. תמיד תדון לכף זכות משום הספק אפילו. דבר שלישי, מי שיש לו באמת בעיה עם מישהו אחר, עם החבר, עם השכן, עם הקרוב משפחה שלו, יש בעיה, לפעמים יש בעיות, ויכוחים, סכסוכים, חיכוכים, חיכוכים, אז התורה אומרת לנו בפרשה הבאה, בפרשת קדושים, אחרי מות קדושים השבוע, אז בפרשת קדושים התורה מזהירה אותנו, לא תשנא את אחיך בלבביך. איך אני לא אשנא אותו? יש לי משהו נגדו. אתה רוצה איך להיפטר מהשנאה? הוכיח תוכיח את עמיתיך ולא תשא להפחיך. אם יש למישהו דבר שכואב לו, מפריע לו על מישהו אחר, שיגש אליו. תשמע, יש לי בעיה איתך. תסביר לי למה עשית כך וכך, או למה זה יצא ככה. לא לשמור את זה הכל בפנים, כי אז זה הופך להיות שנאה. יש לך משהו? אז תוציא את זה, תדבר איתו. אז אדם שלא מוכיח ולא מדבר, רק שומע את זה בפנים, אז גם כן ייקשל. הוא יתחיל לדבר עליו, ירחל עליו, ילשין עליו. הבנתם? אז כדי להתגבר על כל הנטייה הזאת, זה לדבר, במיוחד לדבר לא טוב,
אז תוכיח אותו, תיגש אליו ותגמור עם זה. אולי בכלל הוא יתקן אותך, בכלל יהיה הבנה. אז כן, כמה טיפים איך לעזור לנו להתגבר על, על, על האבון החמור הזה, מאוד חמור, שנקרא לשון הרע. טוב, אנחנו עכשיו ניגשים לפרק שישי בפרקי אבות, פרק מעניין מאוד. קוראים לזה פרק קניין התורה, וזה, הפרק הזה הוא שונה מכל הפרקים, כי אנחנו סיימנו למעשה את חמשת הפרקים של פרקים. אז מה זה הפרק השישי? אז תדעו לכם שיש מנהג בין פסח לשבועות, ללמוד בשבת, בצהריים, פרקי אבות. בין פסח לשבועות. יש כמה הסברים לזה. אחד ההסברים זה שהימים ארוכים, זה ימים של האביב, אנשים אוהבים לטייל, ועלולים קצת לשכוח את התכלית, של מה בא, ומה באו לעולם. זה זמן שכדאי קצת ללמוד, ומה ללמוד אם לא מוסר? פרקי אבות היא הרבה מוסר השכל ועצות טובות. זה גם ימי העומר שמתו 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, שלא קידו זה את זה, הייתה ביניהם שנת חינם, זה היה מיד לאחר חורבן בית שני. שוב, מצב קריטי, רגיש, ועל ידי שלומדים פרקי אבות, זה קצת מעורר אותנו לדבר, איך לתקן, איך לגשת לבעיה הזאת, ואיך לתקן, איך להתגבר עליה. אז מכיוון שיש את הזמן הזה, גם בצהריים, אז לומדים פרקי אבות. אז זה חמישה שבועות, אנחנו מסיימים פרקי אבות, אבל יש שישה שבועות עד חג השבועות, יש שש שבתות. אז מה עושים בשבת השישית? לומדים את, או הוסיפו לפרקי אבות את הפרק שנקרא קניין תורה, כי היא עוסקת בקניית התורה, איך רוכשים את התורה. הפרק הזה הוא למעשה לא משנה, אלא ברייתא. ואתם תראו לפי הסגנון שזה לא בדיוק כמו משנה, אבל הוסיפו או צירפו את זה לפרקי אבות, כי יש בו הרבה שבחים על לימוד התורה וקניין התורה. אז אנחנו נתחיל. שנו חכמים בלשון המשנה, ברוך שבחר בהם ובמשנתם. אז הוא מיד מתחיל פה בתיאור של שנו חכמים בלשון המשנה, כלומר שזה סגנון דומה למשנה, וברוך שבחר בהם ובמשנתם. אז יש פה שבח של החכמים שכתבו את כל הדברים האלה והעבירו על את המסורת, שנדע להעריך כמה עבודה טובה הם עשו לנו. לולא הם, התורה הייתה משתקחת מישראל, לולא אלה שהקפידו ללמד ולהעביר את המסורת, מה היה נשאר מהתורה שלנו, נכון? אז לכן מיד בתחילת הפרק שעוסק בקניין התורה, החכמים מזכירים לנו שצריך להגיד תודה רבה לאלה שבאמת עסקו בתורה, ובמיוחד עסקו בלשמה. וחלק חשוב, חלק ניכר מהשיעור היום עוסק בנושא של תורה לשמה. מה זה תורה לשמה? אתם שמעתם פעם את המושג לשמה? אז היום אנחנו קצת נדבר על זה. מה זה בדיוק תורה לשמה? כי אנחנו נבין עוד מעט שאילולי זאת הייתה לא תורה לשמה, אלא לשם התנשאות, למשל. להרוויח כסף מזה, אז זה לא יכול להצליח. אין ברכה בדבר שהוא לא נעשה לשם שמיים, כמו שדבר שנעשה לשם שמיים, 100% יותר מבורך. אז פה צריך להכיר להם תודה, שהם העבירו את זה והם הצליחו בזה, בגלל שהם עסקו בזה לשם. אבל מדוע, אבל איך זה באמת שהם הצליחו? ההצלחה לא רק על החוכמה, על הידע שלהם העבירו, מה שחשוב לנו פה בפרקי אבות זה גם כן שהם הצליחו במידות. מידות אצלנו זה דבר חשוב מאוד. מי שהיה באוניברסיטה יודע להעריך מרצה מוצלח, מצוין, שמכיר את החומר ויודע להעביר אותו והוא מוכשר מאוד. יפה. האם מישהו אכפת לו מהחיים האישיים של זה? מה הוא עושה בבית? שטיין. מי אכפת? הוא מרצה להפליא, נכון? מרצה נפלא, יודע טוב את מה שהוא מעביר לתלמידים, אף אחד לא מעניין אותו מי זה הבן אדם הזה, איך הוא בבית, איך הוא מתנהג. אצלנו זה הדבר הראשון שאנחנו רוצים לדעת על הרב, על הבן אדם. איך הבן אדם, לפני שאנחנו נדע איך הוא מעביר את החומר. הבנתם? זה ההבדל הגדול, הבדל חשוב מאוד. מי הוא המורה הזה שמלמד את הילדים שלי, שתופס את המקום של האבא של הילד, די כמה שעות ביממה? מי המורה הזאת? זה חשוב לנו מאוד לדעת, כי זה הדוגמה. כי האבא לא מסוגל ללמד, והם חלק גדול מהחיים של הילד, זה בבתי ספר, מי הם המורים שלו? אז לכן, מה שחשוב לנו פה זה לא רק שהם הצליחו להעביר לנו את כל הידע הזה, החוכמה, הם הצליחו גם במידות.
ואיך איך, איך אדם מצליח במידה? אתם יודעים שלעבוד על מידה, על תכונת נפש, זה דבר קשה מאוד. איך מצליח הבן אדם שיהיה תוכו כברו? אתם יודעים מה זה תוכו כברו? תוכו כברו זה ביטוי בלשון הקודש שהבן אדם הוא genuine, אמיתי 100%. שהפנים שלו זה כמו החוץ שלו. כנות. כנות, sincerity, 100%. זה מה שנקרא תוכו, התוך שלו כמו הברו. ברו זה החוץ שלו. אז הם היו תוכם כברם, כי הם דגלו בדרך האמת. הם רק רצו לדעת את האמת. הלכו אחר האמת. אז אדם שרק רוצה אמת, אז הוא יעבוד על האמת, על מידת האמת, וכמובן שהוא ישתדל גם כן לתקן את עצמו, כל מה שקשור לאמת. הוא יקבל את זה, הוא לא יתנגד לזה. ולכן, הם הצליחו. הם הצליחו להתעלות במעלות התורה וגם היראה וגם במידות. אז רבי מאיר אומר לנו, כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה. טוב, הוא מיד מתחיל לשבח את המעלה הזאת של לימוד התורה. אנחנו כעת עוסקים בלימוד התורה. לומדים תורה, זה גם תורה. עכשיו, למה לומדים את התורה? יש כאלה שילמדו את זה כי הם רוצים לרכוש את הידע של התורה. זה נקרא תורה שלא לשמה. זה לא רע, זה לא רע. אנחנו נראה בסוף שמותר להתחיל ככה. אבל רק שתבינו את ההבדל, תורה שלא לשמה זה לשם איזה מטרה, לרכוש ידע. בא אחד מגיע לשיעור כי משעמם לו בבית. אז הוא רוצה לשמוע משהו מעניין. זה בסדר, זה גם טוב, תבוא. נכון? יש גם כיבוד. יש קצת משהו, יש מה לאכול? כן, היום לא הביאו. דוד לא פה, דוד לא פה. כן, כן, הוגה, אני חושב שכן, כן. זה שלא לשמה. אבל יפה, אבל לפחות הגיע, הבנתם? אבל המאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמה, עוד מעט נבין מה זה לשמה, זוכה לדברים הרבה, יש הבדל גדול מאוד. ומה הוא מרוויח? הוא מרוויח הרבה דברים בעולם הזה, וגם כן בעולם הבא. מה זה ביחד? לא יכול להיות. זה או זה או זה. לא אמרתי אסור, אתה לא הקשבת אותו. אמרתי שזה בסדר. בתורה זה בסדר. אנחנו נראה בסוף. כי מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. תבוא, תעשה את הדבר שלא לשמה. תעשה, העיקר תעשה. נכון? נכון, תאר לעצמך שאחד אומר, הוא צריך ללכת, הוא חייב דיאטה. הוא חייב דיאטה, כי הוא חייב להוריד 50 פאונד. 50 פאונד זה הרבה. אז הוא חייב, הוא באמת חייב. 30 היינו, הוא היה עוד בסדר. מקסימום פותח את החגורה. עוד קצת. אבל 50 פאונד חייב לרדת. ומה הוא צריך לעשות בשביל לרדת? לא לאכול דברים מסוימים. אבל הוא מאוד אוהב עוגות. קשה לו עם עוגות, כן. הבנתם? עכשיו, מה קרה? אבל וקשה לו להתגבר. הוא באמת קשה לו להתגבר. הוא לא יכול. הוא אוהב עוגות. קרה מקרה שחודש אחד הוא לא יכל להשיג את העוגות, או בגלל שלא היה לו מספיק, או בגלל שהיה חסר שוקולד בעוגות, ולא אהפו את העוגות. אז הוא נמנע מלאכול את העוגות, לא בגלל שהוא התגבר, בגלל שהיה לו קשה. הבנתם? אז הוא עשה דיאטה שלא לשמה. אבל הוא עשה דיאטה, הוא ירד. זה שלא לשמה, לא לשם התכלית האמיתית. בסדר? אחד הדברים שאנחנו נראה עכשיו בהמשך זה שהלומד תורה לשמה באמת קונה את התורה, זה נהפך להיות חלק ממנו. בשביל בכדי באמת שאדם יוכל לרכוש את התורה, שזה יהיה קניין שלו, זה הכל תלוי בגישה שלו. כדי להבין מה זה גישה, ושזה הכל תלוי בגישה, הלשמה הזה זאת הגישה הנכונה. אבל בכדי שנבין למה היא כל כך חשובה, אפשר להסתכל על חתן וכלה. ניקח לדוגמה חתן וכלה. אתם יודעים שאם החתן וכלה, הזוג הטרי יצליח או לא, תלוי לגמרי בגישה שלהם לחופה. למה הולכים להתחתן? אם הם הולכים באמת להתחתן לשם המטרה הנכונה, שזה להקים בית נאמן בישראל, להביא להם הלאה את המסע, שניהם חושבים אותו דבר, שבאמת זה מה שהם רוצים ובשביל זה הם מתחתנים. לא בשביל הטבעת, 5 קרט, 4 קרט, לשם היופי, לשם הזה, נכון? אלא הגישה שלהם היא עבור הדבר הנכון.
אז הקשר שלהם יכול להיות קשר חזק מאוד במשך הרבה הרבה שנים, כי הם, יש פה commitment, יש פה מחויבות. כמובן שאנחנו רוצים שיהיה גם passion, ושיהיה גם כן intimacy, שיש שם כל מיני דברים טובים בקשר של, של בני הזוג. כמובן, צריך את הכל, אבל commitment, נכון, אנחנו ניגשים לחופה עם אחריות גדולה מאוד, לוקחים על עצמנו אחריות, ואנחנו רוצים להצליח. למה כל כך הרבה מתגשים? דרך אגב, יש לי לבשר לכם שהיום אני הייתי בטלוויזיה הפרסית, אתם זוכרים אולי לפני כמה, כן. אז היום זה, העליתי את זה ליוטיוב. מי שרוצה לראות את זה ביוטיוב, את האינטרוויו הזה, הרעיון הזה, זה בפרסית ואנגלית. יש קצת, יש, זה באנגלית בעיקר, אבל יש מילים. לא, אני מדבר בעיקר באנגלית, אבל יש קצת, אני גם הסברתי כמה דברים בפרסית. אז זה נקרא ביוטיוב, תעלו על השם שלי ותשימו Why are marriages today falling apart? כך קראתי לזה. בסדר? מדוע היום מתפרקים? נכון. איך? לא, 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 לא בגלל, לא בגלל זה. תשמע, תשמע. אז, כן. אז זה בתוכנית של נורני, שקוראים לזה נור דוניה. או דוניה נור, כן? משהו, את מכירה את זה, נכון? כן. כן? אבא שלו קשה, אני ידעתי, אבא. באמת? לא ידעתי, כן. כן, אז זה בתוכנית שלו, אז תראי, כן. כן, אז אני לא שמתי את כל התוכנית, רק את החלק, כן. דוניה זה עולם. בערבית גם כן, אומרים ככה. כן. נכון? לא, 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 טוב. אם החלילה וחס החתן והכלה, לכן לא חושבים על התכלית ולא מתחתנים לשם שמיים, לשם התכלית אמיתי, אז זה יכול להיחלש בקלות. כל מיני ויכוחים, זה אשמת אמא שלך, זה אשמת אמא שלך, כל מיני דברים יכולים להתפרץ ביניהם, כן. עכשיו, חוץ מזה, אדם שיש לו תכונות קשות, הוא כעסן, קמצן, תכונות קשות. גם כן יהיה לו קשה מאוד הקשר עם הזולת, נכון? ועם קבלת התורה. אדם רוצה לקבל, זה נקרא קניין התורה, רוצה לקבל את התורה, רוצה שזה יהיה חלק ממנו, שזה ישפיע על מהלך חייו, אז יהיה לו קשה מאוד אם יש לו תכונות קשות. זה לא יסתדר איתו. הוא יתנגד לזה, הוא יצעק על הרבנים, יעשה צחוק מהם. כי יש לו את התכונה הזאת של לעשות צחוק. אדם שלא עושה צחוק, אדם שהוא רציני, אדם שאוהב ידע, לא עושה צחוק. מקסימום ישאל, תשמע, יש לך הוכחה למה שאתה אומר? לעשות צחוק מדברים זה סימן לא טוב. זה אופי לא טוב. קצת צחוק זה טוב, צריך קצת לשמח, לבדח. אבל סתם לעשות צחוק, מה אתה עושה פה? למה? זה לא טוב, זאת לא מידה טובה. אז אחד שיש לו את התכונה, את האופי הזה, יהיה לו קשה מאוד לחזור בתשובה. הוא יעשה צחוק מאלה שאומרים, אתה לא בסדר. יהיה לו קשה מאוד עם אשתו, שהיא תגיד לו מה, נכון? בקיצור, כל מיני תכונות קשות מקשות על הקשר, בין אם זה קשר בין הבני זוג, בין אם זה קשר של קניית התורה. למה באמת התחלנו את הפרק הזה במילה ברוך? כתוב ברוך שבחר בהם ובמשנתם. ביהדות, מי שקצת מכיר את המסורת, יודע שכל בוקר אנחנו אומרים ברכות. אומרים, מודה אני לפניך, ברכות השחר, נכון? זה הדבר הראשון שאנחנו עושים כשאנחנו קמים כל בוקר. עכשיו, איזה ברכה במיוחד חשובה לכל יהודי, לגברים בבוקר? ברכת התורה. בין היתר, יש את הברכה שבחר בנו, נכון, לעסוק בדברי תורה. זה נקרא ברכת התורה, שאנחנו מברכים שתודה רבה שיש לנו את הזכות ללמוד, זכות לרכוש את התורה, שיהיה לנו חלק בתורה. חשוב מאוד שאנחנו מברכים על זה. למה זה צריך להיות על הבוקר? היהודי מתחיל את היום שלו, אז קודם כל הוא אומר, מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי. כלומר, יש תכלית לחיים, יש אנשים שהולכים להתאבד, כי הם פשוט לא אוהבים את החיים, נכון? הנה, היהודי בא ואומר, אני מעריך את זה. נתת לי פה מתנה, רק הלוואי שאני ידע להשתמש בה נכון. אז אותו דבר עם התורה. ברגע שהוא אומר ברכה על התורה, אז הוא מתחיל להעריך את זה, הוא אומר, זה חשוב לי כנראה. למה אתה אומר את זה אם זה לא חשוב לך? נכון? נכון, שיש אנשים שאומרים דברים והם לא מתכוונים לזה, אבל חכמים רצו שהיהודי באמת יעריך את מה שהוא קיבל, וזה יעזור לו מאוד להמשיך ללמוד, לרצות ללמוד, אם הוא מעריך את זה, כי הוא חפץ בדבר.
כעת נבין מאמר חזן חשוב מאוד. לפי זה, שאנחנו פה אומרים ברוך, ואנחנו אומרים כל בוקר ברוך, אז אנחנו נבין מדוע אמרו חזן בגמרא דבר מאוד תמוה. על מה עבדה הארץ? על שלא בירכו על התורה תחילה. זה מאמר מאוד מאוד תמוה. מי שלומד את זה, מה? What's the big deal? קודם כל, זה עבדה הארץ? מה זה על שלא בירכו על התורה תחילה? אז אמרנו, הברכה על התורה זה אשר בחר בנו מכל עמים. מה, באמת לא אמרו? הם היו אומרים. הם היו אומרים אשר בחר בנו מכל עמים לפני שהיו, כשהיו מקבלים עלייה לתורה. אז מה הכוונה במאמר חזל זה? על מה עבדה הארץ? עבדה הארץ, הכוונה זה לא רק על החורבן, זה גם כן שגלינו מארצנו. על מה עבדה? הלך. אז שלא בירכו על התורה תורה, תחילה. אז מה הבעיה? כשאחד אומר את הברכה, והוא לא חושב על, על מה שהוא אומר, הוא לא אומר את המילים עם הכוונה, אז הוא באמת לא מתכוון לזה. אין לו את ההכרת הטוב שאמורה להיות, שאומר ברכה. ברכה זה תודה, זה שבח. אז אחד שאומר, ברוך אתה השם, אשר בחר בנו מכל העמים, והוא באמת מתכוון לזה, משהו אחר לגמרי. בין זה שאומר את זה, אבל לא מתכוון לזה בכלל. אין לו הכרת הטוב, הוא לא אכפת לו מזה, לא מתייחס לזה. אז מה שהם התכוונו לומר לנו זה שהעם היהודי, אז היה אומר את זה, אבל לא בירכו על התורה תחילה עם הכוונה. לא התכוונו למה שהם אומרים, לא אמרו את זה עם הכרת הטוב. אז אם כן, מה קרה במשך הזמן? אם לא מתייחסים לתורה בכבוד, אז זה מאבד את הערך שלו, מאבד את הקדושה שלו, מאבד את הגדלות שלו. התורה, תשים את זה במוזיאון שם, ביד ושם. תשים את זה בוויזנטל סנטר, או תשים את זה פה, ננשק. ללמוד אותה? זה חלק מהתרבות הישנה שלנו. יש כאלה, זה מה שאנשים חושבים. יש, אתם יודעים כמה בתי ספר יש היום בישראל שמלמדים יהדות, בתור נושא, כמו כל נושא, גיאוגרפיה, יש יהדות. אבל האם המורה אומר לנו, הנה, יש לכם פה את התורה שלנו, זאת שהצילה אותנו, זאת שקיבלנו מהאלוקים, מה פתאום? זה יהדות, הבנתם? אז זה איבד את כל הערך שלו. אז היו גם אז יהודים שלא בירכו על התורה תחילה כמו שצריך, וזה איבד אצלם את הערך, את הקדושה, את הגדלות. ואם הדבר הזה כבר לא גדול ומקודש אצלם, ביג דיל. אז עידו הקשר, אדוני, האישה הזאת, זאת גם אמא שדים שלך דרך, אתה יודע? כמה היא קריבה, כמה היא עבדה, כמה היא עזרה לך. לא, היא עצלנית, היא בזבזנית, היא כל מיני דברים שהוא מתחיל לקשקש על, על אשתו. אבל רק רגע, אתה לא יודע מה היא עשתה עבורך? שימו לב, נכון? הבן אדם הזה כבר לא מתייחס לאשתו, כמו שפעם. לא מעריך אותה, נכון? זה מאבד את הערך. אז הוא יכול לזלזל, אז הוא יכול להתגרש, אז הוא יכול להתרחק, זה הכל, אותו דבר, כל דבר אחר. שהבן אדם מתחיל לזלזל, אוי ובוי. כן, מישהו נסע פה לשאול משהו, כן? כשאני עולה, כן. אני נולדתי בישראל, אז אם אני קורא את תפילת שמע החזרה, כן. אני הולך עם אמריקאים, כן. אוקיי, ואני מנסה להבין את זה, אוקיי אותי. יום אחד אני צריך לשבת איתך להסביר לך איך להשיג אותם, איך להספיק, להתרכז בחשוב יותר. אם לא תוכל באמת לעמוד בקצב של לעקוב, לעמוד בקצב, אז צריך לדעת מה להדגיש ומה לחזור אחר כך, ומה, אם אין את הזמן, על מה אפשר לדלג. יש סדר. כן, כן, נכון. אני צריך לשבת איתך להסביר לך, כי יש בזה כל מיני הלכות, מה חשוב, זה מה שאמרתי, מה חשוב, מה אפשר לדלג, מה אפשר להגיד בסוף התפילה, לאחר שכולם גמרו, אתה יושב לבד ומסיים, הבנת? תפילת העמידה בקריאת שמע זה התפילות החשובות ביותר. יש דברים שאתה יכול להגיד אחר כך, כן. לא, זה חשוב, גם חשוב לקרוא, להתפלל יחד, כן. הוא יכול להמשיך, הוא יכול להמשיך, הוא לא חייב לגמור כשהם גומרים, כן. כן. טוב, זאת כבר נקודה אחרת, זה כבר שאלה הלכתית יותר איך להסתדר עם התפילה, אחד הגיע באיחור. הוא יכול בדרך כלל להתפלל בקצב, אבל הגיע באיחור. גם אז יש את השאלה, מה להגיד? מה להגיד אחר כך? מה שלא הספקתי? הבנת? יש בזה כל מיני הלכות. אבל חשוב מאוד הכוונה, הכוונה שהאדם היהודי מתכוון למה שאומר, ויש לכם, לכם יש יתרון שאתם קצת מבינים את העברית, אז רוב המילים יהיו מוכרות לכם. אז אפשר להבין את הטקסט, אפשר להבין מה שאני אומר. האמריקאים יש להם בעיה. במיוחד אלה שלא למדו בבית יהודי, מתקשים מאוד, מה אני אומר פה, נכון?
אז חשוב להבין, חשוב ללמוד להבין את מה שאומרים, כן. כן. אז לכן, יהודי שלא בירך על התורה תחילה, הכוונה שלא העריך אותה, שלא אמר את מה שאמר עם הכרת הטוב, ולכן זה איבד את הערך. ואת הערך, אז היהודי, הקשר שלו לארץ, הקשר של התורה נחלשה, ולכן יש כאלה שנמצאים בגולה, ולא חושבים אפילו לעלות לארץ. אני חושב שחלק גדול מכם, כי הרוב אם לא כולם, גם אם אנחנו חיים פה, אנחנו באיזשהו מקום, הראש שם רוצים לחזור, אם המצב יהיה טוב, נכון, אם יתאפשר לנו, אבל יש כאלה, תתפלו, שלא רוצים לעולם לחזור לארץ. יש כאלה שלא רוצים אף פעם לבקר בארץ. לא דיברתי על אלה שלא, אלה שלא רוצים. זה מה, זה הכי קורה. אז לכן, כואב הלב באמת שיש הרבה בתי ספר היום בארץ, וגם בחוץ לארץ, שלא מדגישים את החשיבות של הספר הזה, שכל העולם, הנוצרי והמוסלמי, מכבדים אותו. כולם, הנוצרים והמוסלמים, מאמינים שזה תורה משמיים. מה אז, מה ההבדל בינינו לבינם? הם טוענים שפשוט מוחמד בא ועבר את מוסה. הגיע בהאולה ואמר, אני עברתי את מוחמד, הבאים, נכון? זה מה שהם אומרים. הוא לא אומר שמה שהם אמרו זה שקר, הוא אומר, כל מוסה, הכל בסדר. מוחמד, בסדר. ישו אומר שגם בסדר, משום מה, אני לא יודע. אבל כולם בסדר, אבל אני יותר בסדר, אני בא, אני אחרון. אותו דבר עם המורמן, ביוטה. היה לי חיזיון, המלאך הזה אמר לי כך וכך. כמה אנשים היו איתך אז? רק עוד אחד, איך תאמין לו. אז הבנתם? אבל בקיצור, כולם, הנוצרים וגם המוסלמים, מאמינים בזה. ורק יש יהודים עקשנים שאומרים שלא, זה סתם אחד, זה היה איזה ועדה, שנכון, מישהו, משה רבנו, כתב את הדברים. דווקא יהודים מתעקשים, חלק מהם, שזה לא מדויק. ורוב העולם, רוב גדול מאוד של נוצרים ומוסלמים, שהיו פעם עובדי עבודה זרה אחרי חורבן בית, נהפכו לדת שמאמינה באלוקים. דווקא הם כן מאמינים שזה, זה מעניין מאוד. מה זה? לא, עדיין לא, עדיין יש כאלה שעובדי עבודה זרה, בהודו, זה עובדי עבודה זרה, לא מאמינים שיש. זה כוח, בכוח עליון, כן, כוח רוחני, אבל לא שיש אחד. ההבדל הגדול בין היהדות לבין הדתות, זה שאנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אין כוחות. כן, נכון? כן, נכון? כן. כן, בסדר. אז היום עבדה ההתרגשות, ההרצה וההודיה שהיה לנו פעם עם התורה. לכן לא מרגישים שזה ספר משמיים. ובגלל זה הרבה התרחקו ולא חושבים שזה דבר משהו מיוחד. אוקיי, אבל עדיין לא הבנו 100% מה זה לשמה. רק אמרנו שזוכר לדברים הבא. אז בואו נראה עוד כמה דוגמאות. אז דיברתי רק על העניין של הקשר בין חתן וכלה, עד כמה חשוב באמת שהם ניגשים לחופה לשם התכלית שמשתף אותם ולשם לשם שמיים. אבל בכל מיני תחומי החיים אפשר גם לראות את זה, או לא לראות את זה. יש אחד שהולך לאוניברסיטה. למה הולך לאוניברסיטה ללמוד? הוא רוצה תעודה. בדרך כלל הוא רוצה תעודה, נכון? Bachelors, Masters, PhD, בדרך כלל. יש אנשים שבגלל הכיף הולכים ללמוד? יחידים, יש. יש אחד שרוצה ללמוד את הנושא רק בגלל שמעניין אותו לדעת את הנושא הזה, אבל לא הרוב, נכון? אז בעיקר אלה שהולכים לאוניברסיטה ללמוד זה בגלל שהם רוצים את התעודה. טוב, שאלה הבאה. טוב, זה משהו אחר. אחד קם לעבודה. למה הולכים לעבוד? לבח כסף. האם יש אחד שהולך לעבוד כי הוא רוצה לעבוד בעבודה ההיא בלי, אפילו בלי כסף? יש. לא, יש, אבל לא הרבה. לא הרבה. יחידים. הרוב מסתכל על העבודה כאמצעי לשלם את הבילים. זה הכל. הבנתם? זה לא לשם שמיים, זה לא לשמה. אני לא הולך לעשות את העבודה לשמה של העבודה. אני לא הולך ללמוד את זה לשם, לשמה של הלימוד. אני הולך, כי יש לי פה מטרה אחרת, אינטרס אחר. הכסף בעבודה, התעודה באוניברסיטה, נכון? בוא ניקח פוליטיקאי. למה אחד הולך להיות ראש העיר? למה אחד הולך להיות סנטור? לשם הכבוד, המשרה, המעמד, כסף, שקיר אותו. כמה הולכים באמת להיבחר ורוצים את זה כדי לשרת את המדינה? יחידים, זה דנים, יש יחידים. הרוב זה לא ככה. טוב,
הבנתם? אז זה, נתתי לכם כמה דוגמאות, מה זה לשמה, ומה זה שלא לשמה, לא לשם התכלית האמיתית. לכן, אומר החתם סופר, זה חצי צדיק לברכה, רעיון יפה מאוד. אתם זוכרים? הייתם פעם בברית מילה, בפדיון הבן? אז מה מאחלים לילד? כשם שנכנס לברית, כך ייכנס לתורה, לחופה או למעשים טובים. אז הוא אומר, למה אומרים את זה אז לילד? בברית אומרים את זה בפדיון הבן. אתם יודעים מה זה פדיון הבן, נכון? אחר 30 יום, לא עושה כל ילד, תלוי אם היה ניתוח קיסרי או לא. הבכור שלא מכהן או מלוי, לא מבת כהנת או בת לוויה, ולא ניתוח קיסרי ולא שהייתה בת קודמת או הפלה. לא, לא, אז אין פדיון. אז הבכור הזה, אז בפדיון הבן, שזה גם כן שמחה גדולה מאוד, אתם יודעים איך זה עובר הפדיון? האבא נותן 5 מכסף, נכון, מטבעות מכסף, לכהן לפדות את הבן, כן, כי הוא מקודש, בסדר. אז בברית ובפדיון אנחנו מאחלים לרך הנולד, כשם שנכנס לברית, כך ייכנס לתור הסידור. למה? מה זה? אז אומר החתם סופר רעיון חשוב, רעיון טוב. בפדיון ובברית מילה, הילד הזה קיים מצווה לשמה. כל המצווה הזאת הייתה לשמה. למה? זה כאילו לא, זה כואב. הוא היה מעדיף לא לעשות, נכון? ברית מילה כואב, אבל הוא עושה את זה לשם שמיים. פדיון הבן, האבא עוד משלם. מוציא כסף, אבל הוא מקיים את המצווה. אז המצוות האלה נעשות, מקיימים אותן לשמה. אז אומר לך, אתה מסופר, כשם שהילד פה קיים מצווה לשמה, בברית ובפדיון הבן, מאחלים לו שבשלבים הבאים בחיים שלו, שזה תורה, חופה, מעשים טובים, שגם אותם יעשה אותם. הבנתם? מאחלים לו שיהיה לו באמת את התבונה לעשות את הדברים האלה בשלבים הבאים, כמו שהוא בברית ובפדיון הבן, זה הכל היה נקי וטהור, לשם שמיים, גם את הדברים הבאים, בשלבים הבאים החשובים, שגם אותם יעשה לשם שמיים. רעיון נחמד, רעיון טוב. וזה גם הוא... מה? לא, זה משהו אחר. טוב, בוא נמשיך הלאה. אז זוכה לדברים הרבה ולא עוד, אלא כל, שכל העולם כולו כדאי הוא לו. שמעתם? אדם שלומד לשמה, אז כל העולם כדאי הוא לו. מה הכוונה כדאי הוא לו? כי העולם נברא לשם תכלית. ומי שלא מקיים את התכלית, אז שמה הוא צריך את העולם? שמה השם צריך אותו? אז אחד שלומד לשמה, הוא לומד לשם התכלית התורה, אז כל העולם כדאי הוא לו. האדם שהוא נזר הבריאה, הוא זה שהכי חשוב לו ללוקים, מתעסק בתכלית של העולם, שזה התורה. אז זה כדאי, כל העולם היה כדאי רק בשבילו. עכשיו, כדי להבין מה זה כדאי, אז צריך להבין מה שקרה במדינה הזאת. היו מה שנקרא באנגלית pioneers, חלוצים כאלה בדיוק, אבל חלוצים של תורה, שקימו ישיבות, קימו בתי ספר. לולא הם, אז כל אלה שבאמת הגיעו לכאן, יהודים, והתעשרו, וגם כן קנו בתים ועסקים ועשו והתפתחו, עד כמה שהם חשובים לנו, כי הם תרמו, הם לא היו עושים את מה שעשו ולא היו שורדים אילולי הישיבות והבתי מדרש והבתי כנסת. הבנתם? אילולי כל היסודות שעשו החלוצים, שום דבר לא היה ניסה ולא היה כדאי. אז הכוונת פה של כדאי זה שברגע שיש אנשים שמתמסרים לעשות את הדברים הנכונים, אז הכל כדאי, הכל משתלם, הכל כבר מקבל צורה אחרת. נקרא רע, אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות. מה זה כל הדבר? הבן אדם הזה נקרא רע ואהוב. תדעו לכם שזה תוארים שבשמיים אומרים, למעלה אומרים, תשמרו עליו, זה אהוב למעלה. זה רע, זה חשוב מאוד, כי תשמרו, לפעמים תקבלו טלפון מהבנק. Just wanted to let you know, you have a friend in this bank. כל מיני דברים כאלה, שזה הכל שטויות. זה הכל סתם חנופה. You can count on us, you know, a friend. התוארים פה בעולם הזה זה לא אמיתי. סתם, לפעמים, נכון, לפעמים זה כן אמיתי, אבל רוב הזמן סתם אומרים כל מיני דברים, וזה לא מתכוונים לכך. פה אומר, נקרא רע אהוב למעלה, הכוונה שיש לו פרוטקציה. מי שנקרא רע ואהוב למעלה, יש לו פרוטקציה. לא, אז אני אומר לכם פה, שמי שלומד תורה לשמה, אחד שהגיע לדרגה כזו שלומד את התורה רק לשם שמיים, אז הוא קובע כל יום. זה לא סתם פעם בשנה, פעם בחודש. הוא באמת מתמסה לזה, זאת מעלה גדולה מאוד. שהבן אדם הזה נקרא רע ואהוב למעלה. עכשיו, אוהב את המקום. מה זה אוהב את המקום? הכוונה שאוהב את הקדוש ברוך הוא. כי כתוב בתורה, אהבת את השם אלוקיך. איך אפשר לאהוב ישות שאנחנו לא רואים אותה? איך אפשר לאהוב אותה? כתוב, אהבת את השם אלוקיך.
אז מה הכוונה? נכון. אז מי שמתבונן בבריאה, בנפלאות הבריאה, אז קצת מתחיל להעריך את היופי ואת ההרמוניה ואת את כל הגדלות של הבריאה. מתוך זה הוא בא לאהוב, נכון? הוא אומר, איזה יופי, איזה דבר גדול מאוד. ומי שיש לו קצת זמן, מאוד מומלץ לשמוע דיווחים מיהודים שעברו מוות קליני. עכשיו לא מזמן עלה ליוטיוב, אני רק עכשיו ראיתי, רק אמרו לי, את הדיווח של אחד שקוראים לו מסעוד, קברן בארץ. לא, לא, יהודי. מסעוד, מרוקאי. מרוקאי, אח שלו קוראים לו מחלוף. בסדר. מומלץ. עכשיו, אם לא ראיתם את זה עד עכשיו, אז אני אומר לכם, לפני שתראו את מסעוד, תראו את חותם אמת. חותם אמת, אני העליתי ליוטיוב תרגום לאנגלית, לספרדית, לצרפתית, וזה מקבל היטס גדולים מאוד. אמרתי לכם פעם, חותם אמת, היה איזה אחד שכתב לי אימייל, הקומר שלי רוצה לעשות תשובה. כך הוא אמר לי, הוא מתוודא אחרי שהוא ראה את זה. לא, חותם אמת זה הכי, הכי... זה בעברית. אבל אני עשיתי לו סאבטייטלס, כתוביות למטה, עשיתי לו, יש את זה בספרדית, עשיתי בצרפתית, ועוד כמה שפות. זה מזעזע, זה ממש, זה בוכים. רואים את זה בוכים. זה ממש חותם אמת, the seal of truth. The seal of truth. אבל אם יהיה לכם זמן אחרי זה, אני ממליץ, לא באותו לילה, יותר מדי. יום אחר, מסעוד. אתם רוצים יותר, יש עוד כמה באינטרנט. יש קצר, יש ארוך. זה לא אני מספר, אני תרגמתי את זה. ואני העליתי את זה. יש כמה שאלו את חותם אמת. הם כל כך התרשמו מזה, הם לא ידעו שאחד זה כבר נמצא. אז כל אחד, יש כמה, כמה קופיז ביוטיוב של חותם אמת. בסדר? ויש גם את מסעוד ויש עוד כמה. יש גם את סעדיה, את האישה. שמעתם עליה? כן, נכון, נכון. יש להם איזה זכות אבות כנראה. כן, כן, אתה מרוקאי כנראה, לא? כן, חצי. טוב, בוא נמשיך הלאה. כן, כן. כן. אז נקרא רע, אהוב. אוהב את המקום, כי ברגע שהבן אדם כל כך לומד תורה לשמה, אני מבטיח לכם, אני אמרתי את זה לכמה חילונים, ואמרתי את זה לכמה רפורמים. אני מבטיח לכל אחד שרחוק מאוד מהדת. וגם לאלה שהם אנטים, אלה שהם אנטי, אלה שאין להם שום ידע, שילמדו את התורה, את כל התלמוד, את כל המדרשים, את כל הזוהר, קבלה, אני מבטיח לכם. אחד שעובר על כל החומר הזה, הוא כל כך יתרשם מכל הידע הזה, מכל החוכמה הזאת, שהוא בוודאי יתחזק. לא יודעת כמה הוא יתחרד, אבל הוא יתחזק מזה. בטוח. זה כל כך נפלא. עוברים על זה, רואים איזה יופי, איזה דברים טובים, איזה חוכמה, מה זה? כן, אבל יש כאלה שלא ילמדו. אבל מי שילמד, אז זה בוודאי עושה רושם עליו. אבל זה מה שהוא מתכוון פה לומר. אוהב את המקום. מה זה אוהב את הבריות? כי ברגע שאדם לומד תורה לשמע, אתם חושבים שהוא יקנה? הוא יגנוב, הוא ישקר, הוא יאהב את הבריות, הוא יבין שכל בריאה חשובה, כל אחד בצלם אלוקים, כל אחד הוא בסדר, כל אחד הוא טוב, לא יזלזל באף אחד, אין אפליה, אין כלום. אבל מה זה אומר לנו? זה לצערנו אומר לנו את ההפך גם כן. מי שכן שונא וכן יש לו אפליה וגזען, סימן שהוא לא לומד תורה לשמה. לצערנו, כן. אתם תגידו לו, כן, אני מכיר כאלה חרדים, איך שהם עושים כל מיני שטויות ביום העצמאות, לא, כל מיני דברים, הם לא עומדים דום ביום הזיכרון. אתה רואה איזה, זה חרדי. כן. אז מה התשובה לזה? רק רגע, מה עם אלה שכן מכבדים? אבל זה לא כולם ככה, נכון? אתה אומר, כן, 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 תראה? כן, אבל זה לא כולם ככה. יש כאלה. יש כאלה ויש כאלה. יש פנאטים, יש אנשים לא אמיתיים. אין תוכם כברם. לא לומדים תורה לשמה, לא עושים את מה שעושים לשם שמיים. אתם יודעים כמה... יש כאלה, יש חסידים שהולכים עם כל הלבוש הזה, לא לשם שמיים, זה מה שקיבלו מהבית, זה הלבוש שלהם, זה היוניפורם, נכון? האם הם באמת עושים את זה כי הם באמת רוצים... אגב, אני למדתי משהו חדש שלך, כן, מה למדת? אתה נכנס לתוך על הגרביים הלבן. כן. יש גם גרביים שחורות. ולא ידעת את זה? לא. כן, כן, בטח, כן. כן, ויש לי חדשות בשבילך. ג'ורג' וושינגטון גם היה לה לבן. גרביים לבנות, כן. אבל הוא שכח את הכיפה בבית. כן. משמח את הבריות. משמח את המקום, משמח את הבריות. בן אדם כזה שעושה את הדבר הנכון, רק יכול להיות
דברים טובים יבואו ממנו. משמח את המקום, את הקדוש ברוך הוא, משמח את הבריות. אין תלונות, אין טענות עליו. נכון? זאת הכוונה פה. ומלבשתו ענווה ויראה. מה זה מלבשתו? אתם יודעים את... מה ההבדל בין לבוש לגלימה? גלימה זה רק חלוק מבחוץ. הולכים, נכון. הלבוש יותר קרוב לבשר, יותר נמצא איתו, כמעט קבוע. מלבשתו, ענווה ויראה, זה שזה נהפך להיות חלק מהמידת של ענווה ויראה. זה נהפך להיות חלק, כמו הלבוש שלו. נהפך להיות ענה ויראה שמיים. תראו, הכל מתורה לשמה. דיברנו פה על שמחה, משמח את הבריאות. תדעו לכם ששמחה זאת מידה חשובה מאוד. האמת היא שהעולם הזה הוא עולם נפלא, אבל יש הרבה עצב ודיכאון. בגלל הסטרס, בגלל הקשיים, בגלל המלחמות, נכון? מבלי תורה זה באמת הכל עגום. ברגע שאחד לומד את התורה ויש לו קצת יותר הבנה מה הולך בעולם, אז הוא פחות עצוב. אז התורה גם משמחת. מלבשתו ענווה ויראה. ומכשרתו להיות צדיק וחסיד וישר ונאמן, ומרחקתו מן החטא, ומקרבתו לידי זכות, ונהנים ממנו עצה ותושייה, בינה וגבורה, שנאמר לי עצה ותושייה, אני בינה לי גבורה. בזה אנחנו נסיים, נסביר מה הכוונה שמכשרתו, מה זה להכשיר את הבן אדם? להכשיר, הכוונה זה להכין. להכין. התורה מחדירה לאדם, שמחה, הרמוניה, הוא מבין שיש תכלית לעולם, ולכן היא מכשירה אותו, הכוונה שהיא מכינה אותו. היא מכינה אותו לא רק לחיים, להיות צדיק וחסיד וישר ונאמן. זה מידות חשובות מאוד. יש אנשים שמטבעם הם באמת אנשים טובים, ישרים וכדומה, אבל יש אנשים שלא. אז אין הכוונה פה שרק אם ילמד תורה הוא יהיה כזה. לא, יש אנשים שמבלי תורה גם יכולים להיות ישר. אין הכוונה הזאת. רק מי שלומד. אלא מה? מי שכן לומד והיה לו טבע קשה, היא מכשירה אותו. היא תעשה אצלו סדר. להיות צדיק וחסיד וישנימה. כלומר, אם הוא לא כזה, אז כנראה שהוא לא למד תורה לשמה. מה אמרנו? הלומד תורה לשמה, הוא זוכה לדברים האלה. היא מכשירה, היא מכינה אותו. וזה לא, זה לא להיות, זה לא הופך את הבן אדם בן רגע. היא מכינה, להכין את הבן אדם, יש מכינה צבאית. מכינה צבאית, נכון? זה מכין את החיילים. יש גם את הגיבוש, יש את הטירונות, נכון? אז גם כי היא מכשירה אותו, כן. ומי שלא משיג, אין לו את המידות האלה של צדיק, חסיד, ישר, נאמן, הוא בטח לא למד תורה לשמה. הבנתם? זה הרעיון פה. ואז היא נותנת לו רגישות וגם מודעות. להבחין בין טוב לרע, עד כדי כך שהיא מרחקתו מן החטא. בכלל לא יחשוב פעמיים על דבר, זה אסור, כי יש לו רגישות לזה, ומודעות, אנטנה יותר גבוהה, מקרבתו לידי זכות, כי הוא עוסק בדברים הנכונים בחיים, הוא רוצה רק לעזור, רק לעשות דברים טובים, ונהנים ממנו עצה ותושייה. זה דבר יפה מאוד. היה איזה אחד שנכנס לחנן וסרמן, צדיק לברכה, ושאל אותו איזו שאלה, בעסקים בכלל, אני חושב שזה היה בעסקים. הרב לקח גמרא והתחיל ללמוד, אחרי זה, אחרי שתי דקות, הוא נתן לו תשובה. כבוד הרב, למה עיינת קודם בגמרא? רציתי שהעצה שאני עומד לתת לך תבוא מהתורה, מכוח, מהאור של התורה. כי זה, ככה המסורת שלנו אומר, וכך זה כתוב פה, כי נהנים ממנו. בן אדם כזה, שכולו שקוע בתורה לשמה, יכול לתת עצות יותר נכונות, יותר טהורות. ותושייה, מה זה תושייה? מישהו פה יודע מה זה תושייה? לא, לא, לא. אנחנו משתמשים במילה הזאת, אבל לא כל אחד יודע לתרגם אותה, לפרש אותה. התורה ידועה כזאת לא רק שמשמחת אותנו, גם נותנת לנו תגבורת להילחם נגד היצר הרע. כי היצר הרע מפריע. זה התפקיד שלו. גם זה שלומד תורה לשמה, יש לו יצר הרע. אז מה קורה פה? ברגע שבן אדם באמת מתרגל ללמוד תורה לשמה, נהנים ממנו עצה, זה הבנו, יכול לתת עצה, ותושייה זה הכוח ליישם את העצה. תושייה זה כוח. זה כוח מיוחד ליישם, וכדי להמשיך באותו דרך אני צריך להתעקש. אבל יש יצרה שמפריע לי, ואני אומר לא, אני עומד על כך, זה תושייה. אז התושייה זה כוח טוב, חיובי, להמשיך בדרך שאני החלטתי בו. כן, אבל יותר מזה, זה כוח, זה גם כוח, הרצון יש להרבה אנשים. יש את התושייה, נכון, אז היא נותנת לו את התושייה לעמוד בזה. וליישם את מה שהוא החליט וקיבל על עצמו, וגם כן כמובן לעזור לאנשים אחרים.
והיא נותנת לו בינה וגבורה. מה זה בינה? בינה זה מה שנקרא באנגלית insight. יש לפעמים צריך הבנה, חוש מיוחד. באים שניים לרב, לדיין, להתדיין. אומר הרב, זה משקר. אני יודע, תפסתי, זה השקרן. איפה הוא יודע? בינה. זה לא רק ניסיון, מי שלא פה בינה, חוכמה, בינה. חוכמה זה ידע, בינה. כן, כן. מה זה? כן, כן. כן. גבורה, אמרנו, זה הגבורה, הכוח לעמוד נגד היצר הרע, שנאמר, לי עצה ותושייה, אני בינה, לי גבורה. כן. כל המידות שהזכרנו פה, הן מידות חשובות מאוד, כי העם היהודי לפעמים נתון לכל מיני לחצים. והיה בכל מיני מצבים שבגולה, שהגויים לחצו וכדומה, כל מיני בעיות, שצריך לעבוד בשבת, צריך לעשות את זה. עכשיו בגרמניה אסור לעשות ברית מילה, שמעתם בטח. כל מיני גזרות, איך עומדים בזה? כן, אבל עכשיו רוצים לדבוע את הרב שם, שאמר את הילד שלו. כל מיני שטויות כאלה, איך עומדים בכל מיני מצבים כאלה? מה זה? כן. אז התורה, אז תשמעו, התורה לא רק נותנת לנו את העצות הנכונות, לנו, איך להתמודד עם כל מיני מצבים, היא לא רק מוסיפה לנו בינה, אלא גם נותנת לנו תושייה, להתמודד עם כל הלחצים האלה, במיוחד שאנחנו גלינו מארצנו ונמצאים באמת בגולה, ויש לנו יותר לחצים, במצב היום יותר קשה, יש הרבה התבוללות, אז מי שלומד תורה יכול לעמוד בלחצים. אחד שחוזר בתשובה, המשפחה מתנגדת, מה יעשה? הבנתם? יש כל מיני בעיות. האחד התחתן ורוצה להתקדם, והאישה לא רוצה להתקדם, מבחינת הדת. לא רוצה לאמץ או ליישם דברים מסוים. איך מתמודדים? יש לי עכשיו בעיה שאני עובד עליה, זוג שרוצים כבר להתגרש, שניהם. וזה חבל, ובאמת אפשר למצוא את הדרך. אבל מה חסר פה? אין להם את ההשקפה הנכונה. ומה ההשקפה הנכונה אומרת? שלא סתם מתגרשים אם לא מסתדר. אולי זה תיקון, אולי אתה צריך למצוא את הדרך בכל זאת להתאפק, ובכל זאת להסתדר, ובכל זאת לוותר. עם כל זה שאין לך את הכל כמו שחשבת וחלמת, לא רק את שביל הזהב, אולי לוותר בכל זאת, אולי לחיות עם זה. יש כאלה שאומרים, לא, it's throw it out and buy something new, נכון? כן, הבנתם? התורה נותנת כוח לאדם להתמודד עם כל הלחצים האלה. אבל הסברנו קודם שמותר להתחיל עם תורה שלא לשמה. למה? כי אחד הדברים שהבן אדם מגלה שלומד תורה זה עד כמה היא טעימה ועד כמה היא יפה. וואה, עד כמה טובה היא, עד כמה יפה. אז זה עוזר לו, זה להיכנס לזה, לשוונג, למומנטום הזה, יותר חזק, ויותר ויותר מתעלה בזה. אז לכן אמרו חז"ל, לעולם, הלוואי, הלוואי שיתחיל ללמוד שלא לשמה. שילמד, רק שילמד. לא משנה מה הסיבה שהוא בא לשיעור. כי מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. אם הבן אדם באמת ימשיך ללמוד בזה, יקבע שיעורים קבועים, יש טייסים שחזו. אני מה זה טייס? שולה מטלונית התלוננה. מיליון דולר הלך לאיבוד. השקעה של מיליון דולר לטייס התלוננה. אבל טייס יש לו, ברוך השם, ראש. נכון? והוא לומד את זה, ומתלהב מזה, והוא מנתח את זה. אתם יודעים איך הוא נכנס לזה? הוא יכול להיות גאון בתורה. בגלל שיש לו ראש, נכון, מבריק. כן, נכון, נכון. בקיצור, זאת המעלה של תורה לשמה, אבל אפילו אם זה לא לשמה, התורה נותנת לנו את המשקפיים שדרכם נוכל לדעת את אשר נעשה. מבלי זה הבן אדם עבוד. הבנתם? זה משהו מאוד מאוד מיוחד, ולכן הפרק הזה עוסק בעיקר במעלות של קניית התורה, למה זה כדאי, למה זה חשוב, כי הם חיינו ואורך ימינו, אבל במיוחד התורה לשמה. תורה לשמה זה דבר שבאמת לא כל אחד זוכה, באמת תורה לשמה 100%, אבל עם כל זה אין שום ספק שגם התורה הפשוטה, נכון, הבסיסית, בלי הרבה הרבה כוונות, עוזרת לו אדם, שומרת עליו, מחיה אותו, והכי חשוב מהכל, נותנת לו כיוון בחיים. זה המורה דרך שלנו. אילולי התורה, לא היינו יודעים מה לעשות. מה להצביע? עבור מי להצביע? להסכים, לא להסכים. נכון? למחות או לא למחות. להתנגד, לא להתנגד. איך האדם יודע? מבלי הדת, מבלי מורה דרך. שזה יש גם את הרבנים. אבל בכדי שאדם יקבל את הסמכות של התורה, הוא צריך להכיר ולהעריך. עד כמה היא באמת חשובה לו, שזה מהשמיים, ואז הוא מוכן להיכנע, ואז הוא מוכן באמת להתחשב במה שהיא אומרת, ולקבל על עצמו, לחיות על פיה. תודה.